כן, איתנו אלוף במילואים גדי שמני, לשעבר מפקד אוגדת עזה וראש חטיבת המבצעים במטכ"ל. בוקר טוב לך, אלוף שמני. בוקר טוב. אני לוקח אותך עכשיו דרומה לעבר עזה, כי אתה יודע, זה, אני לא רוצה לפתוח פה לשטן, אבל שם באיזשהו מקום רגוע, מאוד רגוע. למה? איך זה יכול להיות? תראה, עטילה, בסך הכל, כל הסימנים מראים שכל השחקנים המרכזיים עם זמן הזה, כן, נקרא, לא כל איזה סבב, אבל זה כמו איזה מיני סבב של טרור, כן? כל השחקנים המרכזיים, חמאס, רשות פלסטינית, ישראל כמובן, וגם כל השחקנים האזוריים, ירדן, מצרים, אף אחד לא מעוניין בהסלמה, וכל אחד מפעיל את המנופים שלו ואת הלחץ שלו, כדי לא לתת לשוליים להוביל את האירועים. אתה יכול לראות לזה, סימנים מאוד ברורים, למשל אירועי יום האדמה, שחמאס חגג אותם בנמל עזה, לא ליד הגבול, לא בחיכוכים חיילי צהל, אלא הוא לקח את זה לנמל עזה, אפילו נתן לחזית העממית להוביל את האירועים, זה רק ממחיש את רצון הארגון להימנע מחיכוך והסלמה מול צהל, אבל, ויש פה אבל, צריך להבין שאם יתפתחו אירועים מאוד משמעותיים בהר הבית, למרות כל הלחץ של הירדנים ולמרות המעורבות העמוקה של הירדנים, אתה יודע, יש סיכום בין ישראל לבין ירדן שמשמר הוואקף יוגדל, הוא כבר גדל, בתמורה להקפדה ירדנית על כך שלא יהיו אנשי חמאס והתנועה האסלאמית בתפקידים מרכזיים בתוך הוואקף, וזה קורה, וזה משפיע על הרגיעה בהר הבית, אבל אם הדברים בהר הבית יסלימו, יהיה קשה מאוד לחמאס לשבת מנגד. הרי בסוף חמאס מסתכל על היום שאחרי אבו מאזן, זה באמת מה שמעניין אותם. הם רוצים לבסס את הכלכלה ברצועה, הם רוצים לשפר את תנאי החיים, הם רוצים להגיע ליום של אחרי אבו מאזן, שבו הם ערוכים ומוכנים להשתלט על הרשות הפלסטינית, או אפילו להקים איזה משהו אחר, חלופי, שיניג את העם הפלסטיני, ולמעשה לשלוט בכיפה הפוליטית הפלסטינית. הם מבינים שאת זה הם לא יצליחו להשיג בדרך של חיכוך ולחימה עם ישראל, כל סבב כזה של לחימה מחזיר אותם הרבה אחורה, הסבל בעזה הוא סבל גדול, ועכשיו יש תקופה טובה, יש 20,000 עובדים שיוצאים, ישראל נוקטת מדיניות מאוד נכונה, שבה לפיה היא ממשיכה להוציא עובדים לעבודה בישראל, וחמאס לא רוצה לאבד את הדבר הזה, בסוף זה מה שמעניין אותו, הוא חושב אסטרטגית, הוא גם לא רוצה לתת איזושהי תחושה כאילו הוא נגרר אחרי כל מיני פרחחים של הג'יהאד האיסלאמי ופעילי תנזים באזור ג'נין שבסוף מושכים את כל האזור הזה להסלמה. טוב, תגיד, גדי שמני, הצבא, במקרה של, איך קוראים לזה? שומר חומות 2. כי מדברים על שומר חומות 2. הצבא, מערכת הביטחון, צה"ל, משטרה, שבק, כל הארגונים האלה יודעים לפעול אחרת, הרי אנחנו לא ראינו פה לא ביצור או הקמת יחידה מיוחדת, לא משמע לאומי, לא כלום. מה יהיה שונה הפעם? זאת אומרת, אם חלילה יהיה מין סיבוב כזה, משולב. תראה, זה לא דבר חדש, הרי אנחנו מאז תחילת האינטיפאדה השנייה, היה שינוי מאוד מהותי בדרך הפעולה של ארגוני הביטחון בישראל. אם עד אז כל אחד שמר את הקלפים קרוב לחזה ושמר את המדעים אצלו, והסיפור הזה כשהתחיל טרור המתאבדים בשנת 2001 נגמר, והיה שינוי דרמטי, והיום בשני העשורים האחרונים למעשה, זאת שיטת הפעולה. עכשיו זה נכון שתמיד יש עליות וירידות, יש תקופות של שקט, אז שוב, כל אחד מתכנס לתוך עצמו, אני חושב שבראש הארגונים יש אנשים מאוד אחראים, אני בטוח שהם עובדים יחד, אני לא חושב שצריך לחשוש מהעניין הזה, זאת לא הבעיה. הבעיה היא לא התאום בין הארגונים, הבעיה היא הקצאת המשאבים הנכונים ושימת הדגש במקומות הנכונים, למשל קו התפר, שזה דבר מוזנח, בכוונת מכוון, לאורך שנים,
זה, הדבר הזה הוזנח, קו התפר הזה שכולו פרוץ, אין שום בקרה על כניסה של פלסטינים לארץ, יש העלמת עין למעשה של כל הארגונים מהסיפור הזה, עכשיו הדבר הזה צריך להשתנות. עכשיו, בסוף כשזה יגיע לתכלס, אז יש פה עניין של משאבים וכולי, ומאבקים על משאבים, ובסופו של דבר בשביל זה יש אחראי מבוגר אחד, קוראים לו ראש ממשלה, הוא יודע להושיב את כולם סביב אותו שולחן, ולדרוש מהם לעבוד יחד, ולדעתי ברמה של הארגונים וראשי הארגונים לא תהיה שום בעיה, יש לנו אנשים מאוד טובים שם, הם מבינים את גודל השעה, ואני לא מוטרד מהעניין הזה. תודה רבה, גדי שמני, להתראות על הדבר, על השיחה הזו.